שלום חברים, כאן גיא מגיא ויעל, אנחנו באמפי שוני ואנחנו עם עמדה משוגעת של UED, אנחנו רצים איתה כבר שנה ואני רוצה לספר לכם מה אנחנו עושים פה. בעיקרון אנחנו עובדים עם סאונד קארד אפולו 8 שבעצם מכוות 12 יציאות. יש כאן בפנים, אתם יכולים לראות את הסאונד קארד, מתחתיו יש שמיניית DI של רדיאל פסיבי, זה 1-8, מכוותים 1-1. 11-12 יוצא לנו לקליק ולטיים קוד. בגדול, מה שקורה, אנחנו עובדים בשיטה שהשירות שלנו עוברות לסאונד קארד, עוברות את הפרוסס של הסאונד על המיקסר של UED בריל טיים, ללא שום לייטנסי, בכל ערוץ. למשל, אני אראה לכם את הערוץ שלי, וזה ערוץ של יעל. הערוץ שלי עובר צ'אנל של SSL, אל תוך LA2A, אל תוך D10, אל תוך פצו. כל ערוץ שירה עובר את כל הדבר הזה. נעשית שליחה אל התוכנה, אל תוך אבלטון, שבפנים לכל ערוץ שירה נדגמים 12 אפקטים, ולכל שיר כמובן יש אוטומציות משלו, לכל אפקט אחר אוטומציות ספציפיות בשירים. אתם רואים על המסך, ובעיקרון זהו, אנחנו עובדים ככה כבר המון זמן, התלבטנו המון זמן אם ללכת על הערכה הזאת של UED, שבאמת הוכיחה את עצמה ואנחנו עובדים איתה עם אפס תקלות, ובאמת מדהים. זה... אני במשך שנה עשיתי ממש מחקר על כל הפלאגינים של UED, אני פשוט מאוהב בכל מה שהם עושים, הכל נשמע מדהים ובאמת חבל על הזמן. חוץ מבהופעות, יש לנו באולפן גם, יש לנו אולפן ובו יש לנו עוד ציוד של... יש לנו, of course, עוד חבילת פלאגינים בכל האולפן, אני משתמש בהם במיקסים ובכל עבודה שאני עושה היום בעצם. המון שנים עבדתי עם פלאגינים אחרים, אני אישית גם אוהב המון אאוטבורד. קנינו את ה-LA2A של UED, שבאמת נשמע מיליון דולר. ובעיקרון יש לי המון ציוד אאוטבורד, שאני עשיתי המון השוואות מול פלאגינים אחרים ומול UED ומול האאוטבורד. ויש להגיד שפשוט UAD נשמעים ברמה הכי גבוהה שיש, וזה באמת מדהים, ובאמת מקלים עליי בחיי היום-יום במיקסים ובעבודות ובהפקות, ואין דבר שאני עושה שלא עובר ב-UAD. גם בלפטופ האישי שלי של היצירה, יש לי עוד לפטופ עם סאונד קארד, UAD דואו. וזהו, מאוד מאוד מגניב, אני באמת ממליץ בחום על כל מה שקורה פה, וזהו, אני יכול לעבור איתכם אפקט-אפקט להראות מה יש פה בעצם, אתם יכולים להסתכל. על המסך אנחנו, יש פה את הטייפ דיליי המשוגע הזה, ויש פה אפקט אוטוטיון אחד, ויש אפקט 1.66 שנכנס לתוך כל מיני דברים, ודיליים, ובאמת המון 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 דברים של UAD מצוינים, ובאמת קסם וכיף ענק. זהו, עיקרון. אוהב אתכם, בהצלחה.